גרינקאסט, הפודקאסט הרשמי של מכבי חיפה, עם מירי סדיק. שלום וברוכים הבאים לפרק נוסף של גרינקאסט, הפודקאסט הרשמי של מועדון הכדורגל מכבי חיפה. והיום, ראיון ראשון ובלעדי לגרינקאסט, מנכ"ל מכבי חיפה, אסף בן דוב. יענה על כל השאלות שלכם. בואו נתחיל. גרינקאסט, הפודקאסט הרשמי של מכבי חיפה, עם מירי סדיק. נמצא איתי באולפן אסף בן דוב. אסף, מה שלומך? מצוין, מה שלומך? אתה מוכן לענות על שאלות? אני חושב שאני מוכן. בשבוע שעבר פרסמנו, ואנשים באמת, אוהדים כתבו לנו שאלות, ואתה הולך לענות על כולן, כן? אני אענה בכנות ועל כולן ככל שאני יכול. אז בוא נתחיל. שאלה ראשונה? יאללה. אווירה מקריית חיים שואל, האם המועדון יכול לעשות יותר על מנת לחבר את היציא הצפוני עם שאר היציאים? קודם כל תמיד אפשר לעשות יותר, אבל אני חושב שכמו כל מקום בעולם, גם סמי עופר בהצטודים המובילים בעולם, לכל יציע יש את האופי שלו. אני חושב שבאמת חשוב לשמור על האופי. אני חושב שדינו של היציע הצפוני והאופי שלו, אני לא בטוח שהוא כל כך תואם את יציע המשפחות, שצריך דברים אחרים ותנאים אחרים. אבל מה שאני חושב שאנחנו יכולים לעשות יותר, זה ליותר לחבר את המכנה המשותף. ואנחנו חושבים עכשיו לקחת שירים נבחרים ולשים את המילים על המסך הגדול שכל האצטדיון יוכל לשיר אותם ולהתחבר אליהם. אני חושב שלעשות חיבור אהדה בין היציע הצפוני לדרומי, למזרחי, למערבי, בהיבט של שירים משותפים ומופעי עידוד מסוימים, יחברו את כולם. ויכול להיות שזה באמת התוספת הקטנה, הגדולה, שתהיה לקהל המדהים הזה ולמופע העידוד הכי טוב בישראל. אוקיי. שאלה שנייה. האם אפשר שיהיה כרטיס חבר במועדון עם הנחות, מפגשים עם שחקנים, מתנות ליום הולדת וכו'? זה אייל ברגר שואל. טוב, זה שאלה מהעולם שלי, מהעולם הקודם שלי לפחות, שעוד לא כל כך שכחתי... כרטיס מועדון. כרטיס מועדון, כן. לא רק שאפשר יהיה. בואו נתחיל רגע מהשורה התחתונה, ואנחנו בונים אותו, אנחנו בונים אותו נכון. יכול להיות שנעשה זו איזושהי השקה כבר העונה, אבל אני חושב שנהיה מאוד מוכנים לעונה הבאה. יהיה כרטיס מועדון לכל אוהד ואוהד, חלקו יהיה תוך כרטיס המנוי, גם חלקו יהיה מחוץ לכרטיס המנוי, זאת אומרת לא רק מנויים יוכלו להיות חבר מועדון. הכרטיס הזה הבא חייב להיות עם תוכן ועם ערך, ואנחנו בונים ערך משמעותי, אנחנו מנסים להבין את הצרכים של האוהד, ולראות מה אנחנו יכולים להכניס פנימה, עסקים מקומיים, עסקים בכלל בישראל, מפגשים השחקנים, ברור שנעשה, חיבור לאצטדיון, מחוץ לאצטדיון, כפר גלים, נוער, חנות המועדון. אני מבטיח לכם שיהיה כרטיס מעניין מאוד. כן, אני חושבת שזה באמת צריך את זה. טוב, שאלה שלישית, סגי ישראל שואל. ליין המוצרים בחנות דל מאוד באופן יחסי, מדוע לא מקדמים את הנושא? זאת אומרת, הוא מתכוון לא דווקא מעולם הספורט דווקא, אוקיי? זה כמו קפקפים, ארנקים וכו'. וגם הוא שואל מדוע לא נעשה שום מאמץ לפתוח חנויות נוספות, פרט לחנות הוותיקה בגרנד קניון. קודם כל, סגי צודק לגמרי. אני חושב שמה שיש לנו היום בחנות הוא לא מספיק טוב. ורק צריך להבין שהעבודה על מגוון מוצרים וליין מוצרים מחייבת זמן ארוך יותר. זאת אומרת, רק תקחו בחשבון שאם אנחנו רוצים לעשות ליין מוצרים לחורף, אז אנחנו מדברים רק על החורף הבא, כי יש עניין של הזמנה וכדומה. אז בואו רגע נגיד מה יש לנו היום. יש לנו את החנות בגרנד קניון, שלטעמי חנות נהדרת, אבל היא קטנה מדי. אני פחות אוהב את הנראות שלה, אנחנו מנסים לעשות מאמץ יחד עם הנהלת הגרנד קניון בחיפה, לתת חנות גדולה יותר, משמעותית יותר, שתבטא את רוח המותג בצורה חזקה יותר. נייקי, המאמץ הרשמי שלנו, כבר הכין לזה תקציב. אנחנו מחפשים מקום מספיק טוב שיהיה. הגרנד קניון כרגע לפחות הוא הבייס שלנו, הוא הבסיס שלנו. אנחנו משתפרים, אנחנו נעשה חנויות יותר... חנויות נוספות? יפה, אז חנויות נוספות...
אני מאמין קודם כל בחנות האינטרנטית. אני חושב שהעולם הקמעונאות הולך מאוד מאוד חזק לתחום האינטרנטי. אני מאוד מוכזב מהחנות האינטרנטית שלנו, מבחינת התוצאות שלה. אין מספיק, או אני חושב שיכול להיות בסיס הרבה יותר רחב. והייתי רוצה להתמקד ולנסות לפתח את הפעילות בחנות האינטרנטית לפני שפותחים חנויות פיזיות נוספות. אנחנו נתמקד שיווקית בעניין הזה, אנחנו נשפר את האתר, נשפר את מגוון המוצרים, ואם נראה צורך שיש צורך בעוד חנויות, לדוגמה בקריון אני יודע שהייתה בשאלה, או בצפון, אנחנו בהחלט נשקול את זה, אבל אני חושב שהעתיד הולך לכיוון האינטרנט. ואני כן רוצה רק לבוא ולהגיד שאנחנו משקיעים הרבה מאמץ בחנויות למשחקי חוץ. אני אומר, בחנויות הפופ-אפ. זה ממש פופ-אפ לכל דבר, חנויות שצצות להם גם המשחק חוץ. ואני חושב שבחנויות הניידות האלה, אנחנו יכולים לעשות תוכנית שיווקית הרבה יותר טובה, להופיע בימי שישי מחוץ לבתי ספר, שאנחנו יודעים שמועדי מכבי חיפה, עם שחקן, בלי שחקן, להגיע למקומות מעניינים מאוד במגזר הערבי, שאנחנו חושבים איך לפתח את המותג שם ואת האהדה שם, למכור כרטיסים לנוער, לבוגרים. בקיצור, יש לנו איזו חשיבה הוליסטית אולי יותר רחבה מאשר הייתה בעבר. שלוקחת זמן כרגע. היא לוקחת זמן כי צריך לתכנן אותה, צריך בעיקר להשקיע בה ולבצע אותה. זאת אומרת, אני חושב שהביצוע חייב להיות פה מושלם, ולכן לא כל כך אוהב למהר ולעשות דברים לא מושלמים. יש לנו סבלנות. לא, הבעיה, שמכיר אותי, הבעיה של הסבלנות היא אצלי. אז אני די מתוסכל. אני די מתוסכל מהזה, אבל אני מבין שצריך את זה, וגם לשנות בתוך המועדון, לשנות את ההכוונה ואת הדרישות. זה לא היו בעבר. בעבר החנות הייתה, אוקיי, באת, קנית, אחלה. היום אני חושב שזה קצת משתנה, והשינוי הוא שינוי שיקח קצת זמן, אבל הוא יהיה שינוי מהותי. אוקיי, נמשיך לשאלה הבאה. הישאם שאין שואל, מה עם הצוות המקצועי? האם יש כוונה להחתים אותם לעוד כמה שנים? קודם כל, אני יכול להגיד מה נכון להיום. בסדר? יש צוות מקצועי זר שמורכב ממנהל ספורטיבי, שבעצם היה הגיוס הראשון שעשינו לטובת העניין הזה, וצוות מאמנים, שלושה מאמנים שנחתו בישראל. אז מה עם הצוות? אז קודם כל בואו נדרוש בשלומם. אני מאוד שמח לבוא ולהגיד שכל הרביעייה הפותחת שלנו בתחום הצוות מרגיש מאוד טוב בישראל. אני שומע את זה בכל פגישה ופגישה, סך הכל מאוד מרוצה, החל מהמתקנים והמחויבות של השחקנים, והאצטדיון המדהים, והקהל העוטף והמחבק הזה, שאני חושב שיש מעט מאוד מקומות בעולם שיש דברים כאלה. וגם העיר חיפה מרגשת אותם, והם ממש מאוהבים באווירה הזאת. עכשיו, לגבי קדימה, צריך שניים לחתונה. צריך שני צדדים. אני יכול להגיד לך שהיום אנחנו בהחלט רואים צורך בהמשכיות ורצון לעשות דברים לאורך זמן. אנחנו תמיד אומרים שיש פה בנייה ותהליך, ובנייה ובתהליך צריך לחשוב בהחלט קדימה. ואני כולי תקווה, באמת כולי תקווה, שהבסיס הזה שהם משאירים לנו בחודשים האלה שנמצאים כאן, ילווה אותנו לפחות לעונות קדימה. אבל קשה כרגע באמת להתחייב בעניין הזה, צריך לראות מה יקרה עד סוף העונה, מה יקרה איתם. אנחנו בכל מקרה משדרים להם סביעות רצון מאוד גדולה, משדרים להם את מה שאנחנו רואים. אוקיי. אביב מידן מרחובות שואל, האם ניתן לעשות מהלך כלשהו על מנת להחליף את בובת הקמאה, שיהיה לפי בחירת הקהל? טוב, זה משהו שהיה, אתה יודע, לאחרונה באמת ברשתות החברתיות, הקמאה. אני נכנסתי לתפקיד בסוף מאי, בתחילת יוני, ואני חייב להגיד את האמת שפחות אני עשיתי את הבדיקות שלי, בדיקות הנאותות שלי על המועדון, במה אני חושב שצריך לעשות, כמה חודשים לפני זה, בעבודה מאוד מעמיקה. כמה כבר פנו אליי בזמנו, אוקיי? ובואו נגדיר את זה שהעניין הוא לא רק להחליף, אלא להחליף למה, אוקיי?
אני חושב שלא היה לנו את הזמן לגעת בזה העונה. אני חושב שנצטרך להתייחס לזה לעונה הבאה. אבל אם נתייחס, אם נחליף, אז אנחנו, אני חושב שאני צריך להחליף למשהו שהוא באמת יחבר את הקהל. אני חושב שהקמה היום שהוא באמת מקסים ונחמד, לא בטוח. חמוד. כן, אני לא בטוח. חינני. חינני, כן, אבל אנחנו צריכים, מה שנקרא, קמה שיחבר אותנו. כן. אם אני ארגיש שיש קמה או דמות שהיא באמת מחברת את כולנו, אני חייב להגיד את כולנו, ולא רק חלק אחד. איך באמת נבחן את זה? אנחנו נצטרך לחשוב על זה ואולי להקים איזושהי ועדה מייעצת ואולי לשתף את האוהדים בעניין הזה. צריך לחשוב על זה. בפריוריטי של השינויים שעשינו במועדון, אני מודה שזה נדחק קצת לשורה, לסעיף 10, אבל אנחנו נתייחס לזה, לא העונה. בסדר? אני אומר, העונה, אנחנו נשאר עם הקמה, נאהב אותו, נחבק אותו, ונקווה שיביא לנו מזל והצלחה, אבל בכל מקרה נתייחס לזה לקראת העונה הבאה. בינתיים הוא סימפטי, וזה מה שחשוב. טוב, לי מוזס שואל, מה לגבי שטחי המסחר באצטדיון? והוא שואל, למה אין דבר בשטחי המסחר מסביב לאצטדיון, שזה מתכוון לבר אוהדים, עוד חנות מסודרת של מכבי חיפה, אבל זה כבר דיברנו. תראה, קודם כל, זה לא סוד שהאצטדיון שייך לעיריית חיפה, ולחברה שמנהלת אותו, אנחנו נמצאים, אנחנו מה שנקרא סוחרי משנה שם. יש מערכת יחסים, קודם כל יש מערכת יחסים נהדרת בין האצטדיון למכבי חיפה. אני יכול רק לציין ככה את הנכונות שלהם ואת השיתוף פעולה שלהם במשחקי הנוער, במסגרת ליגת האלופות. העירייה והאצטדיון הלכו כברת דרך לקראתנו, לקראת הנוער, לקראת הערך הזה שנקרא משחקי נוער וכדורגל, תרבות הכדורגל. והעניקו לנו את האצטדיון הזה באמת במחיר שיכולנו להרשות לעצמנו להביש ולהריח את הקהל, ועדיין לקחת רק 10 שקלים לכרטיס. לגבי שטחים מסחריים ואחרים שנמצאים שם, יש הידברות שוטפת בין המועדון לעירייה ולהנהלת האצטדיון בעניין הזה. אני יודע שיש עכשיו מכרזים, את יודעת שכל דבר בעירייה מצריך מכרז, ואנחנו נצטרך, אם אנחנו נרצה להיות שם ולהיות, ואנחנו רוצים להיות שם. אני חושב שבחזון של העיר, של אוהדי הכדורגל, וגם של העירייה ושל האצטדיון, מכבי חיפה, הרי היא הרבה יותר ממועדון כדורגל בעיר חיפה, היא סמל ודוגמה וחינוך ותרבות, והרבה מאוד דברים שקשורים אחד בשני. והבית האמיתי שלנו צריך להיות באצטדיון הביתי שלנו. אני מאמין ואני יודע שזה בסופו של דבר יקרה, לא בגלל שיש דברים קונקרטיים כרגע, בגלל שזה הדבר הנכון לעשות. הדבר הנכון לעשות שחנות המועדון יחד עם מוזיאון תהיה צמודה אחד לשני. כמו בחול. כמו בכל, כן, כמו בתרבות הכדורגל. מאירופה. שיהיה בית אמיתי לתושבים, לאוהדים וכולם. לבוא ולהיות בו ולהתרשם ממנו ולראות את ההיסטוריה של המועדון, לראות את ההווה של המועדון ואפילו לראות את העתיד של המועדון. זה חלק ממהלך החיים. אני באמת מקווה שזה יהיה בימינו, אני קורא לזה. אנחנו עובדים בזה ואני מאמין שזה יקרה. אוקיי, עמית מדמוני שואל, וזו שאלה חשובה, מדוע לחנות המועדון אין מידות גדולות לאנשים גדולים? אני חושב שהתייחסתי לזה קצת בתחום הכימונאי שהייתי שם, שדיברנו. זה חלק מבחינת הצרכים של מה שאנחנו עושים ומרחיבים. אנחנו נהיה שם. אני לא יכול להגיד שבמגוון גדול של מוצרים, אבל בטח אנחנו צריך לתת מענה גם למידות גדולות וגם למידות קטנות, גם ילדים, תינוקות. אני מקבל הרבה מאוד פניות, למה אין מספיק בגדי תינוקות? נולד תינוק, תינוקת. ואין, יש לנו דברים נהדרים היום, אבל לא במגוון מספיק גדול, לא מוצגים מספיק טוב, ואני קודם כל מזמין באמת את האוהדים לבוא, קודם כל לחנות ולראות את המגוון הקיים, ובאמת להכיר אותו, בסדר? כי אני חושב שלא מספיק מכירים אותו, כאילו, באים ואומרים למה חסר ולמה אין, בואו תראו קודם כל גם מה יש, תחזקו חזק את החנות שלנו בגרנד קניון, תחזקו את החנות האינטרנטית, אנחנו רוצים לראות באמת איזשהו ביקוש לעניין הזה, ואם נראה ביקוש מאוד מאוד משמעותי, יהיה לנו גם יותר קל לבוא ולהשקיע ולעשות יותר, בכל מקרה נהיה שם, אבל אנחנו גם פה צריכים את העזרה של האוהדים. אוקיי. עמית מדמוני שוב שואל, מדוע מחירי החנייה עלו פי 2 תוך 2? תראו,
מחירי החנייה היא שירות, היא סרוויס, היא לא משהו שמועדון כדורגל מכבי חיפה נהנה מהרווחים שלו וכדומה, ובטח גם שם צריכים להבין, ואני נכנסתי לעניין הזה, שנכנסתי לתפקיד, החנייה מצריכה מסביבה עלויות גדולות מאוד, גם של תחזוקה וגם של שמירה וגם של הבטחה, ביום משחק וגם לא ביום משחק. ובכל מקרה, החנייה תומחרה בתחילת הדרך, ממש במחירי הפסד. אני מאוד מקווה שמדובר באלף, 1,100 חניות בסך הכל שיש לשיווק בחוץ. אז זה לא איזה כמות משמעותית. רוב האוהדים שלנו מגיעים בתחבורה ציבורית, מגיעים ברכבים וחונים חנייה מסביב בחינם. בסדר? רוב החנויות מסביב לסמי עופר הן חנויות חינם, שיצטרכו להישאר ככה. וגם פה זה חלק מההידברות שלנו עם מנהלת האצטדיון. אנחנו נצטרך לשקול את זה כל עונה ועונה, ובטח השאיפה שלי שהמחירים לא יעלו בצורה משמעותית. זה תלוי במועדון שלנו, או שזה תלוי בעוד גורמים? לא, לא, זה ברור שזה תלוי בעוד גורמים. החנייה היא לא שלנו. החנייה היא של האצטדיון, אבל אנחנו חלק מזה. זאת אומרת, אנחנו עושים את השיווק ואת המחירה לאוהדים שלנו, כי חשוב לנו, אין מישהו אחר שיכול לעשות את זה בצורה כזאת. גם בזה אנחנו משקיעים לא מעט. קופת הכרטיסים היא שלנו, העובדים הם שלנו. הנושא של שירות לקהל ולאוהדים הוא מאוד חשוב לנו, אנחנו לא נותנים את זה לסוכן משנה, לא לקופת כרטיסים אחרת ולא, אנחנו בעצם אלה שעומדים מול יחד ומול האוהדים, אבל זה לא רק תלוי בנו, זה בעיקר לא תלוי בנו, אבל יש לנו איזשהו סיי בעניין הזה, ואני באמת מקווה שנתמודד איתו קדימה בעתיד, לא בעליות מחירים משמעותיות, אם בכלל. אוקיי. מאור שואל, איפה תקוע פרויקט המוזיאון עם עיריית חיפה? גם פה, כמו שאמרתי בעבר, זה חלק מההידברות שלנו מול האצטדיון והעירייה. גם לגבי השטחים המסחריים, זה חלק מזה. אני מבטיח לכם שאנחנו לא עומדים מהצד ומחכים. מצד שני, ברור לנו שיש פה הידברות שהיא צריכה להיות. והגעה להבנות והסכמות, אנחנו מאוד מקווים שזה יהיה בזמן הקרוב. מוזיאון שאמור להיות, מה, באצטדיון שלנו? תראה, יש שטח שהוא ממש מוקצה למוזיאון וגם לחנות. ממש שטח שאחד מחובר לשני, כמו בעולם. כמו בקמפנו. נכון. אחר כך, המוזיאון הוא מוזיאון כדורגל, שמכבי חיפה בוודאי חלק ממנו, אבל בעיקר מוזיאון להיסטוריית הכדורגל, לעבר המפואר של העיר חיפה בתחום הכדורגל, שמכבי חיפה מובילה אותו. אבל הוא ייתן ביטוי לדברים נוספים. בעצם מוזיאון הכדורגל הראשון בישראל שיהיה. אנחנו הקצנו לנושא הזה לא מעט כסף, ושמנו אותו ככה, מה שנקרא, כסף ששמור, שהוא צבוע רק לתחום הפרויקט הזה. אני בהחלט מאמין שהוא חלק חשוב מהתרבות כדורגל בישראל, ובמיוחד לתרבות הספורט בחיפה. גיא וייס שואל, האם יש אפשרות להחלפת הכרוז? האם זה נבחן בכלל? מה קורה עם זה? טוב, זה קצת רץ ברשתות החברתיות בימים האחרונים. כן, זה מטריד. לא יודע אם זה מטריד, אני לא מוטרד, אני חייב להגיד. אני, כשהגעתי למועדון, הכרתי את יעקב שכנר, וזה אחד האנשים הכי מרשימים שפגשתי שהגעתי למועדון. הוא כרוז מכבי חיפה כבר 30 שנה. הוא עושה את זה בהתנדבות מלאה. הוא עד מכבי חיפה בכל רמ"ח איבריו, והוא איש יקר ואהוב המערכת. הוא היה מתכנן את החופשות שלו ואת החגים שלו לפי משחקי מכבי חיפה. ומה שהוא תרם לקבוצה ב-30 שנה, זה לא משנה מה אני אעשה או אחרים, אי אפשר יהיה לקחת את זה ממנו. אבל אני יכול לספר היום שהיינו קשובים גם לעניין הזה, ואני מבין שחוויית הכדורגל והספורט עוברת איזשהו גם שינוי, גם דורות. והייתה לי ולדודו פגישה די מרגשת, אני התרגשתי לפחות עם שכנר, ודיברנו לגבי העתיד, ודיברנו לגבי הרצונות, וגם שכנר, אני חושב שהבין שאנחנו צריכים ללכת ולחפש את החוויה הבאה. אני ביקשתי דבר אחד מיעקב שכנר, אמרתי לו שאני מבקש ממנו שילווה את המועמד הנבחר שאנחנו נעשה בימים הקרובים, אני מקווה שנצליח בימים הקרובים, ואם זה ייקח עוד שבוע, עוד שבועיים, גם זה בסדר.
שילווה אותו פנימה בערכים שלו, בדיוק שלו, בכבוד שהוא יודע לתת למקצוע הזה. יש לי תמונה די ברורה איך אני רוצה שהקרוס של מכבי חיפה שיהיה מעבר לדיוק ולטקסיות, אלא גם חלק מהחוויה והספורט וההתלהבות. ואני גם יודע איפה אני לא רוצה שהוא יהיה, כאילו, אני לא רוצה לדבר כרגע על קבוצות אחרות. אבל אני חייב להגיד ששכנר יישאר חלק מאיתנו, הוא יהיה חלק מהמשפחה הזאת, ואנחנו באמת באמת אוהבים אותו ומחבקים אותו, ונמשיך עם זה. ואני בטוח שגם הקהל, שגם הוא רוצה חוויה אחרת, קצת אחרת, ידע לחבק אותו ולאהוב אותו. רגע, אבל לקראת המשחק הקרוב, מי יהיה הקרוס? אם נצליח באמת לקבל החלטה לגבי המועמד שאנחנו רוצים למשחק הקרוב, אז יכול להיות שכבר נשלב אותו. העניין הוא לא מתי, העניין הוא באמת לבחור את הבחירה הנכונה. כי כמו שאמרתי, אני מאמין בלרוץ ארוך ולא לרוץ קצר, ולא למהר עם דברים. אבל אני יכול להיות שגם תהיה הפתעה, ואם לא, אז שהקהל יהיה קצת מה שנקרא, עם סבלנות לטווח הקרוב. האם קיים מערך הסעות לאוהדים הגרים רחוק, כמו שירות פאנזון? יש, השירות הזה קיים על פי, בעיקר על פי צורך. אני מכיר הסעות שמגיעות מדימונה ועוברות בבאר שבע, שדרות. אנחנו מנסים למצוא גם פתרונות אחרים. פאנזון היה, שירות הפאנזון היה שירות שלא, לא, לא היו בו, לא היה בו שימוש. כי מכבי חיפה הייתה, אני חושב, המועדון הראשון בתקופה של איתמר. אני חושב שזה ההסכם הראשון שהם עשו עם מכבי חיפה. אבל חייב להגיד שהביקוש או הדרישה שם הייתה מאוד מאוד נמוכה, ולכן זה לא ממש תפס. עם זאת, ברור לי לגמרי שהנושא של שיתוף, מה שנקרא שיתוף נסיעה, שהיום אתה רואה אותו כמעט בכל אפליקציה, כמו Waze וכדומה, הולך ותופס. יכול להיות שזה מאוד מאוד רלוונטי היום. אנחנו בהחלט בוחנים לראות מה אנחנו יכולים לעשות בשביל כן לתת מענה לכמות האוהדים המאוד מאוד מאוד גדולה שלנו שקיימת, דרך אגב, לא רק בדרום, כאילו לא זה, אפילו גם בצפון. זה יהיה פתרון שגם ייתן מענה, גם יהיה פתרון זול, שבאמת יאחד את הנסיעות ויאפשר בשקלים בודדים עבור דלק או כל דבר אחר להגיע. גם ייתן מענה לחנייה, כי כמובן רכבים מלאים יצריכו פחות חנייה, וגם ייתן שירות טוב יותר. ואז פחות בלגן ביציאה ובכניסה. נכון, אני מסכים. אוקיי, אביב קץ מתל אביב שואל, מדוע מכבי חיפה לא יצאת במהלך הקיץ למחנה בארצות הברית ומייצגת את עצמה בקרב היהודים הרבים כפי שעושה קבוצת הכדורסל? אז קודם כל אני רוצה לספר לכם שאנחנו כן מגיעים לארצות הברית, אבל עם קבוצת הנוער שלנו. אנחנו יוצאים לפחות לטורניר אחד בארצות הברית בשנה. יש לנו איש מדהים, משפחת גולד, משפחת גולד האמריקאית שמלווה את האקדמיה ואת אגודת הנוער מכבי חיפה מזה שנים, והיא בעצם חלק מהספונסר של טורניר בארצות הברית, אז אנחנו כן מופיעים שם, ולא רק בטורניר עצמו, אלא גם לאחר מכן במפגשים עם הקהילה, בבתי ספר, במפגשים עם יהודים שישראל חשובה להם. קבוצה בוגרת זה לא מתאפשר. בניגוד לכדורסל, הפגרה בישראל לא מאפשרת נסיעות מאוד ארוכות. אני מזכיר לכולם שאם הליגה נגמרת בסוף מאי, ואנחנו צריכים לתת גם מנוחה וגם לצאת למחנה אימונים, וגם לבנות קבוצה ולצאת למחנה אימונים ולחזור מספיק מוקדם בהנחה ובשאיפה ובתקווה גדולה שאירופה מגיעה, אז המשחקים מגיעים מאוד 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 מוקדם, ולכן זה לא מתאפשר לקבוצה המוגרת. אוקיי, אביב קץ שואל עוד שאלה, והיא אחרונה. הייתי שמח שיהיה עיתון של הקבוצה בכל חודש ובו יהיה כתוב על הנעשה בכל מחלקות הנוער. הוא מתפרץ לדלת פתוחה. מי שאל את השאלה? אביב קץ. אביב. אז אביב מתפרץ לדלת פתוחה.
אני לא בטוח שצריך, אני לא יודע אם עיתון, אני לא יודע אם אני, בטח לא אני אבשר את מותו של הפרינט של העיתון הכתוב, אבל, אבל אני חושב שגם לדברים המודפסים יש, יש ערך, ויכול להיות שנעשה גם מהדורה כתובה וגם מהדורה אינטרנטית, אבל עיתון יהיה. עיתון יהיה לא רק למחלקת הנוער. עיתון יהיה לגבי כל... חודשי, שבועי. אנחנו נתחיל במשהו חודשי, ואיתו נלך קדימה, אם נראה שיש דרישה למשהו שבועי. בחודשי אתה יכול לתת כתבות הרבה יותר מעמיקות. אני חושב שאנחנו כולנו קצת צבעים מכל, מכל היום-יום, בסדר? שמתפרסם גם באתרים שיודעים ממה הם כותבים, אבל בעיקר ממה שאנחנו. זאת אומרת, אנחנו מצאנו את הפלטפורמה, מכבי חיפה מצאת הפלטפורמה, להודיע לאוהדים בדיוק מה קורה בקבוצה במהלך השוטף. אני חושב שכבר האוהדים מבינים שהם רוצים לדעת באמת מה קורה בקבוצה, אז הם מחכים להודעות. הרשמיות. כן, לא יודע אם כל זה ההודעות, אבל אנחנו מוציאים, מה שאנחנו יודעים אנחנו מוציאים. העיתון יוכל להכניס לפנימה מבט עומק, שאני חושב שחסר היום בכל האתרים, וגם בעיתונות של הספורט, שכותבת על מה שהיא חושבת שקורה, או קורה, אבל באמת לא נכנסת פנימה. רעיונות עומק עם שחקנים, תוכניות אסטרטגיים, מאמנים, קצת להבין לאיפה המועדון הזה הולך, ומה הוא רוצה, ואיפה הוא רוצה להיות. אז העיתון הזה יהיה, אם תהיה לו דרישה וביקוש גבוה, אז יהיה לנו יותר מוטיבציה לעשות אותו יותר מפעם בחודש, ונתחיל ונראה לאיפה זה יתפתח. אוקיי, עכשיו לי יש שאלה, מותר לי, נכון? מותר לך לשאול, אני לא בטוח שאני אענה. אני אשאל אותך שאלה כזאת קצת גדולה, ואני ככה אמקד אותך. מה החזון שלך? אתה תפקיד חדש, נכנסת במאי, זה עדיין נחשב חדש. מה החזון שלך במועדון הכדורגל מכבי חיפה? עכשיו אני אתן לך ככה כמו נקודות מבחינת כמות אוהדים, מגזר ערבי, מגזר דתי, נשים, בגדים לנשים. זאת אומרת, זה רחב, אני יודעת, אבל כשנכנסת, מה החזון שלך? איך אתה רואה את מכבי חיפה? וואו. ככה. אז כמו כל, החזון שלי הוא... אני אוהב לחלום... ולהסתכל מאוד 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 גבוה. ואני יודע שדברים לוקחים קצת זמן, אבל אני אוהב לחלום ולראות את ה... ונהנה מהדרך. מכבי חיפה היא אולי מועדון הכדורגל עם הדוגמה התרבותית הכי טובה לאיך בעיניי מדינת ישראל בכלל צריכה להיות. היא מדינה, היא מועדון כל אזרחי, אני קורא לו. יהודים, אצלנו אין שאלה בכלל לגבי ה-diversity, לגבי ה... לגבי התמהיל של מי נמצא לא, גם גם באצטדיון וגם על קר הדשא. אנחנו הקבוצה הראשונה שעלתה עם דף פייסבוק בערבית, ואנחנו גאים בו מאוד. אנחנו הקבוצה הראשונה שיש לה בין 2,000 ל-3,000 מנויים מהמגזר החרדי, דתי חרדי. אחד הדברים שאני מקבל בימים האחרונים, איך נגיע למשחק שהקרוב מול כפר סבא שמתחיל ב6:15, אני מדבר על המגזר הדתי. וצריך לתת לזה פתרונות. לא תמיד אנחנו יכולים, אבל אנחנו תלויים גם בגוף המשדר ותלויים במנהלת, אבל אנחנו בהחלט משהו שהוא תמיד אצלנו, מה שנקרא בקופסה, בקבלת ההחלטות, לאיפה אנחנו רוצים להיות ומה אנחנו רוצים לעשות. אני עדיין חושב שבתחום המנויים יש לנו דרך, אני אפתיע, בסדר? למרות שאנחנו עם בין כמעט 18,000 מנויים, אני עדיין חושב שיש לנו עוד דרך לעשות בתחום של המנויים, אני אפתיע. להגדיל את המתכוון? כן, אני חושב שאנחנו צריכים להגדיל את כמות האוהדים הקבועה שלנו, בסדר? למרות שזה לא כלכלי, אני חייב לבוא ולהגיד שאם אני מסתכל על זה בריאה כלכלית, עדיף למכור כרטיסים. כרטיסים עולים הרבה יותר מכרטיס משחק למנוי. שנה בין, אני יודע מה, 35-40 ל-60-70 שקל. תלוי איפה אתה יושב באצטדיון. אבל אני עדיין חושב שבסיס המנויים צריך לגדול לכיוון ה-20-22 אלף. ואז נוכל למכור עוד 3,000, 5,000, 6,000 כרטיסים לקהל שלנו, אם להשאיר למשחקים הגדולים לקהל אורח.
אבל החזון שלי הוא הרבה יותר רחב מזה, כאילו, זה הבסיס. הבסיס שלי הוא באמת להחזיר חזרה את מכבי חיפה לגדולה שלה, להגיע לאירופה, להתמודד, שחקני בית. אני רואה באסטרטגיה שלי 50% מהסגל של הקבוצה הבוגרת שהם שחקני בית, שגדלו במחלקות הילדים, נערים, נוער שלנו. לבנות פה אקדמיה לתפארת שהיא קיימת והיא מדהימה, וצריך לדעת לקחת אותה, להמשיך ולהתקדם איתה, ולעשות עבודה טובה יותר. נשים, הרבה יותר נשים, אני נפגשתי השבוע עם אוהדות, להבין מאיפה הן באות, מה הצרכים בא, שלהם. מה הצרכים, איך מגדילים את קהל הנשים באצטדיון. אני רואה בכדורגל תרבות, אני רואה בחוויה הזאת שאנחנו חווים פעם בשבוע או פעם בשבועיים במגרש הביתי שלנו, חוויה שהיא חוויה תרבותית, לדעתי אין אך ורע למה שחווים היום בסמי עופר, עם מכבי חיפה, והייתי שמח להרחיב, הייתי רוצה לראות יותר ילדים, יותר משפחות, יותר נשים. בילוי משפחתי. כן. נכון, נכון, הייתי רוצה שקהל יגיע מוקדם לאצטדיון, שיוכל ליהנות מחוויות לפני, היום הקהל מגיע 30-40 דקות לפני. אבל אנחנו בתהליך, אנחנו בדרך, לא רק בתחום המקצועי, אלא גם בתחום הניהולי. אנחנו מנסים לעשות שדרוג, אני לא רוצה לקרוא לזה מהפכה. זה לא רבולושן, אבל זה אבולושן. איזושהי התפתחות. ושבעוד 5-7 שנים נבוא ונגיד שזה לא שאלה מי מועדון הכדורגל הכי גדול בישראל. אני לא חושב שזה גם היום שאלה, אבל גם להוריד את סימני השאלה. יש לי שאיפות גדולות. וואו, איזה חזון. תשמע, נכון, אני יודעת שאתה לא מרבה באמת להתראיין, אז ככה אני אנצל את ההזדמנות לשאול עוד שאלה אחת. אחרונה. האחרונה ודי. איך באמת היה לך המעבר מהעולם העסקי, הרי אתה בא מהמשביר, ועכשיו נכנסת לעולם שהוא גם עסקי, אבל אני רואה שיש פה גם רגש. אני 5 חודשים בתפקיד, אני עוד לא יודע לסכם את זה. זה שינוי גדול. חלקו שאני מאושר ממנו, בחלקו שעדיין חסר לי, העולם העסקי חסר לי. אוקיי? אני עוד מתלבט בבוקר מה אני פותח ראשון, את המדור העסקי או את מדור הספורט. אני חייב להגיד, עדיין דברים קורים. אבל יש ימים שאני לא פותח את הגלובס בכלל. כאילו ככה נעול בשקית שלו בבית. זה כנראה מעיד על משהו. אני כן מאמין בתפיסה שבגדול כל דבר הוא כלכלי או עסקי. בוא נגיד כלכלי, בסדר? לא חייבים להרוויח בכלכלה, אבל חייב להיות לו ערך כלכלי. בסדר? הערך הוא חייב להיות עם היגיון. ואני טוען שדברים שאין בהם היגיון, או שנמצאים בשוק חסר היגיון, לא יכולים להחזיק לאורך זמן. התפקיד שלי כמנכ״ל המועדון הוא להכניס ערכים כלכליים, אני לא, עוד פעם, אני רוצה להדגיש, לא דווקא רווחיים, זאת אומרת, אני כן חושב שמועדון כדורגל, בהרבה מאוד מובנים, הוא ממש מין חברה ציבורית שייכת לציבור, כי יש פה, אני מאוד מאמין שהקהל והמועדון הם גוף אחד, והם משרתים אחד את השני באיזשהו סינרגיה שאמורה להיות, ואני מקווה שנמצאת היום הרבה יותר חזק מתמיד, ואותה תמיד צריך לחזק. אבל צריך להיות בערך, ערך של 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 הבנה למה אנחנו עושים ומה אנחנו רוצים להיות. שוק הכדורגל הוא שוק מאוד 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 מעניין. שוק הכדורגל בישראל רק נמצא בתחילת דרכו. אני רואה מה קורה היום באנגליה ובצרפת ובספרד, כמה ערך כלכלי נמצא משם וכמה ואנחנו נהיה חייבים להיות שם, אנחנו לא יכולים להיות רחוקים מאחור. השוק הסיני היום לוקח אותנו למקומות, לא רוצה להגיד מסוכנים, אבל עם איומים מסוימים, והכדורגל הישראלי יהיה חייב להדביק את הפערים, אחרת הוא יישאר מאוד מאחור, ויהיה לו קשה להדביק את הפער. אז גם בתחום הזה אנחנו עושים לא מעט, אבל אז ככה אני מצליח לשלב את שתי האהבות שלי, גם הכלכלי וגם הספורט, אבל אני חייב לבוא ולהגיד שאני עובר פה חוויה שאני בספק אם אני אעבור אותה, אני אנסה לקחת אותה הכי רחוק שאפשר, הכי, לא יודע כמה שנים ירצו אותי פה. אני מבטיח דבר אחד, אני לא אהיה פה 15 שנה ולא תצטרכו להעיף אותי ולזרוק אותי מהכיסא.
אבל אני... לאן הלכת? לא, לא, אבל אני כן מבטיח שגם מה שאני אבנה פה, אני באמת מקווה שיהיה לו שורשים מאוד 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 חזקים ונטועים, שכל מי שיכנס אחריי לתפקיד המדהים הזה, יהיה לו נקודת מקפצה לשנים הבאות, ואני מאמין בדור הצעיר, אני חושב שכל דבר צריך לקבל איזשהו רענון וחילוף. אני מקווה להיות שם, מקווה להיות עוד איזה מדרגה טובה בלהביא את המועדון הזה, שבאמת מייצג קבוצה של עיר מדהימה ואוהדים מדהימים, חזרה לתהילה שלו. אסף בן דוב, מנכ"ל מכבי חיפה. תודה רבה. תודה לך. גרינקאסט, הפודקאסט הרשמי של מכבי חיפה. עד כאן פרק נוסף של גרינקאסט. תמשיכו לעקוב ולהזין דרך הפייסבוק, האתר והאפליקציה של מועדון הכדורגל מכבי חיפה. תודה לאסף בן דוב, שענה על השאלות שלכם. אני מירי סדיק, ניפגש בפרק הבא. יאללה ירוק. גרינקאסט, הפודקאסט הרשמי של מכבי חיפה.